השבוע בסדר חברתי, החלטת האיחוד האירופי בראי התקשורת הישראלית. את מי משרתים שלטי הפחדה בכניסה ליישובים פלסטינים? האדם רגיל שיגיע למקומות האלה, יראה את השלט, יפחד להיכנס, הוא ירגיש שעומדים לעשות בו לינץ'. התקציב, מי המרוויחים ממנו ומי המפסידים? הפגיעה היא קודם כל בעבודות שהן עבודות נשיות. הכתבה המרכזית על דחייתם של הקואופרטיבים. המדינה שלנו נבנתה כך, צריך לומר. אנחנו נסוגנו מהרעיון הזה, זנחנו אותו. הזדהות עם תיאטרון אל-חקוואטי. והזמנה לירושלים של מטה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. הנחיית האיחוד האירופי להימנע מלחתום על הסכמים עם ארגונים ישראלים מהשטחים הכבושים הוצגה בתקשורת הישראלית כצונמי וטרור מדיני. רוב הכותרות הביאו את עמדותיהם של מבקרי החלטה כאילו אלה הקולות היחידים שחשוב לכולנו לשמוע. באופן כללי, קבעה התקשורת שההנחיית האיחוד האירופי רעה לישראל. מאות ארגונים יהודים בארץ, באירופה ובארצות הברית תומכים בהחלטת האיחוד, בהם משפטנים, אנשי דת ורוח, ציונים לא פחות, המבקשים לקדם שלום בר קיימה באזורנו, לפחות כמו קרי. מאמץ ניכר עשתה התקשורת כדי למצוא את הפלסטיני האחד שיספר לנו עד כמה ייפגעו הפלסטינים מההחלטה, ובחרה להעלים רשימה ארוכה של ארגונים פלסטינים התומכים ביוזמה. ככה יוצרים קונצנזוס. ולמציאות בשטח, מי שאחראים ומסוגלים לקדם את הפיוס, עסוקים בהפרדה ובהפחדה. כך בחסות הממשלה, רוב הישראלים לא מגיעים כלל ליישובים פלסטינים בגדה ומפחדים ליצור עמם קשר. מי שיש לו איזושהי מוטיבציה לבקר בכפר פלסטיני, ייתקל בכניסה בשלט גדול מטעם השלטונות המורה לו כי מדובר בסכנת חיים ובעבירה פלילית. פעם הראשונה שעזתי ונכנסתי, פחדתי נורא. ממש רעדה לי הבטן. וזה לא רק זה שלא קרה שום דבר, אלא גם היו נחמדים אליי וחייכו אליי, כך שבסופו של היום אני שאלתי את עצמי איך הם מחייכים אליי. זאת אומרת, איך קרה שכל התפיסה שלי שהמציאות הייתה כל כך הפוכה. שאני תמיד חשבתי שאני זו שצריכה לפחד בעת זה שהם בעצם הכבושים והם אלה שמפחדים ממני. ההבנה של האבסורדיות שבה הצד החזק, הכובש נושא הנשק, מפחד מפני הנכבשים, אזרחים שרובם לא חמושים, הביאה את קבוצת לא מצייתות להחליף את שלטי ההפחדה והאיום בכניסה ליישובים הפלסטינים. האדם רגיל שיגיע למקומות האלה, יראה את השלט, יפחד להיכנס, הוא ירגיש שעומדים לעשות בו לינץ', כי לזה השלט מכוון, לזרוע פחד. לכן אנחנו בחרנו לחסות את השלטים האלה, להציב במקום השלטים אחרים. דרך זו מובילה ליישובים פלסטינים, אזרחים ישראלים, אל תפחדו, בואו כאורחים ליישובים הפלסטינים, סרבו להיות אויבים. ולענייני התקציב. העיסוק בגירעון התקציבי מטשטש מעינינו נתון מדאיג. למרות הגידול בתקציב השנתי בחישוב לנפש, המדינה משקיעה בנו היום פחות מאשר השקיעה בעבר. לדוגמה, בשנת 2001, המדינה השקיעה 35 אלף שקלים לנפש, ואילו בהצעת התקציב ל-2013, ההשקעה לנפש עומדת על כ-34 אלף שקלים בלבד. מרכז אדווה, העוסק בחקר החברה הישראלית, קיים השבוע דיון לגבי השלכותיו של התקציב. ככל שעולים בעשירונים עולה מספר הגברים וההפך. והתמונה הזאת היא בעצם תמונה שמשקפת במידה רבה את המצב של נשים שכירות בשוק העבודה לעומת גברים. ולכן כשאנחנו באים לעשות רפורמה במס, מכל סוג שזה צריך להביא את הדבר הזה בחשבון. זה תמיד נורא קל לעשות את הקיצוצים, את הקיצוצי רוחב האלה במגזר הציבורי, במשרדים הממשלתיים. קודם כל, נשים מהוות רוב בקרב עובדי המגזר הציבורי, 77% מקרב עובדי מערכת החינוך, 73% בקרב עובדי מערכת הבריאות, ו-86% בקרב עובדי מערכת הרווחה. וזה אומר שהפגיעה היא קודם כל בעבודות שהן עבודות נשיות. ותקציב המדינה היום לא יודע להבדיל בין הביטוח לאומי לתקציב המדינה. אם חסרו קצבאות ילדים צריכים להישאר אצלי. מה פתאום זה הולך לתקציב המדינה? מעגל התעסוקה בישראל מבוסס על שכירים שעובדים בדרך כלל אצל מעסיקים בחברות עסקיות. החלופה למודל של עובד ומעביד היא הקואופרטיבים,
עסקים בבעלותם ובניהולם של העובדים עצמם. על דחייתם של הקואופרטיבים בכתבה הבאה. את הקואופרציה הצרכנית ראיתי כזרוע נוספת לאיגוד המקצועי. אנחנו צריכים לאפשר לציבור הפועלים להוציא את כספו בצורה הטובה ביותר מבחינת איכות המוצרים ובצורה החסכונית ביותר. עם ציטוט זה של רפאל מרינוב, אחד ממייסדי הקואופרטיב הראשון בישראל מ-1939, בית החולים הדסה בירושלים, פתחה נכדתו יפעת צולל, כיום יושב ראש ברית הקואופרטיבים, כנס שעסק בקואופרטיבים. אבל לפני זה, מה זה בכלל קואופרטיב? אנחנו מדברים על עסקים, עסקים לכל דבר ועניין, שאין בעל הון או בעל שליטה שכל העסק עובד בשביל למקסם רווחים כדי לתת לו אותם החוצה. אם אנחנו מדברים על קואופרטיב של עובדים, העובדים עובדים למען עצמם. ואם אנחנו מדברים על קואופרטיב צרכני, אז אנחנו מורידים מחירים לחברים ואנחנו דואגים לזה שהקואופרטיב יעבוד על בסיס של עבודה הוגנת וסחר הוגן והגנת הסביבה. כמעט כל אחד מאיתנו מכיר לפחות ארגון אחד שהיה קואופרטיב בעברו. בשנות ה-80 נזנח רעיון מדינת הרווחה, ואיתו רעיון הקואופרטיבים, שהיו כלי חשוב בתהליך הקמת המדינה. המדינה שלנו נבנתה כך, צריך לומר. אנחנו נסוגנו מהרעיון הזה, זנחנו אותו. הרעיון הקואופרטיבי קיבל אנרגיה מחודשת בקיץ 2011, עם האוהלים שנפרסו בסדרות רוטשילד וברחבי הארץ. כך הצטרפה ישראל, אם אפשר לומר מחדש, למגמות העולמיות שמיישמות את המודל הקואופרטיבי בחיי היום-יום. כרגע אנחנו 360 חברים שכל אחד שם כ-1,000 שקלים, וביחד יוצרים מקום שהוא של כולנו, מקום שבו החברים מקבלים הנחה, מקום שפועל לטובת הקהילת החברים והקהילה בדרום תל אביב. התנועה הקואופרטיבית היום היא נמצאת באחד מהשיאים ההיסטוריים שלה. יש היום כמיליארד אנשים מאוגדים בקואופרטיבים, והמשברים הכלכליים הוכיחו שהמודל הזה הרבה יותר בר קיימא, הרבה יותר מבוסס. הקואופרטיבים בארץ ובעולם שואפים לדאוג לחבריהם בכל אופן אפשרי, בין אם זה מזון, קניות, עבודה, תרבות והעשרה, ואפילו בנקים. בימים אלה עומל דורון שורר ביחד עם שותפים על הקמת הבנק הקואופרטיבי הראשון בישראל, אופק, שלקוחותיו יהיו בעלי מניות ויוכלו אפילו לנהל את הבנק באופן דמוקרטי. הבנק הקואופרטיבי שלנו, אופק, הוא בנק אשר יהיה פתוח ליחידים, למשקי בית ולעסקים קטנים שנושאים היום בעיקר נטל העלויות של המערכת הבנקאית. הקואופרטיבים לא רק עוסקים בצרכנות ודואגים לחבריהם לקניות של שבת, אלא מהווים גם מקומות עבודה בהם העובדים מקבלים את ההחלטות בצורה דמוקרטית, והמשכורות ותנאי העבודה עוגנים לשם שינוי. אנחנו משווקים אירועי הגברה ותאורה, אנחנו עובדים באירועים האלה, מקבלים תמורתם שכר, ובשכר הזה אנחנו מתחלקים. אנשים התרגלו כבר שעדיף להיות שכיר על פני להיות בעל הבית, כי כשאתה שכיר אז אין לך את האחריות. אבל התשובה לזה היא שכשאתה שכיר גם אין לך את הביטחון ואין את האחריות כלפיך. כשיש לך מפעל שפשוט ששייך לאנשים שצורכים את המוצרים שלו ולאנשים שעובדים בו, הסיכוי שהוא יעביר את עצמו לסין, כן? בוא אפסי, כן? אף אחד לא יצביע בעד חיסול מקום עבודה שלו, כן? ואיפה הממשלה שלנו בכל העניין? שלא כמו מדינות מערביות בעולם, הממשלה נשארת הרחק מאחור. הממשלה הבריטית היום מקדמים מדיניות מאוד מאוד דומיננטית של קידום קואופרטיבים של עובדים. והם הולכים עכשיו לשנות את מדיניות המיסוי כך שדיבידנדים שמחולקים לכל העובדים לא ימוסו. ומה מנהיגי הקואופרטיב הישראלי מייחלים לעתיד? האלטרנטיבה הקואופרטיבית היא כאן בכל התחומים, ואני חושבת שהשינוי שהיא תייצר גם בנושאים של יוקר מחייה, גם בנושאים של זכויות עובדים, אי אפשר יהיה להתעלם ממנו. הנה יש אלטרנטיבה אופטימית שמגיעה מהעובדים והצרכנים. בשבת האחרונה השתתפו אמנים, פעילים ואישי ציבור בערב סולידריות עם התיאטרון הפלסטיני אל-חכוואתי. האירוע הוא חלק מקמפיין ציבורי נגד החלטת השר לביטחון פנים לסגור את התיאטרון ולבטל את פסטיבל תיאטרון הבובות לילדים שאמור להתקיים בו בטענה שהוא מקבל מימון מהרשות הפלסטינית.
כסיבל הרובות לתיאטרון להערכי, נסגר, כמו הרבה דברים שנסגרים בפנינו. אני זוכרת, כשהייתי קטנה והיה חג, אני לא הייתי נרדמת מרוב התרגשות. כי בשבילי זה היה יום של חופש. אני בטוחה שהרבה ילדים בירושלים, במחנות הפליטים, לא ישו, וחלמו על כסיבל הרובות. ואז מישהו בא בשקט, זה עניין של הישרדות, גם אם תגידי לי ש... This festival is absolutely harmonic with Al-Qaeda or Iran or Jihad or... Just heal my ass here, I have the power. I can do whatever I want. Even closing down a theater and banning a children's festival. Where is Jerusalem? The story of Al-Hawati is the story of 280,000 residents of East Jerusalem. Most of them are suffering from prejudice, discrimination. In something else, ופה אתם צריכים לשאול את עצמכם הרבה שאלות, למה? ולפני סיום, ועדיין בירושלים המזרחית. בימים אלו, מקדמת הממשלה תוכנית להכרזה על שטחי הכפר עיסאוויה כגן לאומי. הפרקטיקה הנהוגה של הכרזה על אדמות פלסטיניות כגנים לאומיים נובעת בדרך כלל משיקולים לאומניים ולא במטרה להגדיל את השטחים הירוקים ולטפח את הסביבה. ביום שלישי, ה-30 ביולי, תקיים עמותת עמק שווה סיור פתוח לציבור בגנים הלאומיים ובאתרי העתיקות בירושלים המזרחית, כדי ללמוד על הנעשה שם ולהבין מהן האלטרנטיבות. הסיור כולל מבט על הפיתוח הארכיאולוגי סביב הר הבית והשפעותיו הפוליטיות. פרטים והרשמה בדף הפייסבוק סיור בגנים לאומיים. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.